הנה יש את בורדינג, סבבה? אז אני יכול לעשות לזה מק יס, אז נסתם. אוקיי. אוקיי. סבבה. נמשיך איתי? כן. יאללה, נמשיך. טוב, נעשה ככה, אוקיי, אז קטענו וחזרנו, Mac host, yes, נתקדם לפה, סטופ, סיכרנו לכם. בצלאל, תכבה וידאו. זה מה שכולם מבקשים עכשיו. אוקיי, אז בכל רגע שאתם רואים שזה נתקע או משהו, תודיעו לי שאני עושה את המאמצים שלי. בואו נמשיך מפה. אז אבא, חשבו את האינטגרל הבא. חשבו את ls x בריבוע dy dz. כן, ועוד y dz dx ועוד z dx dy, כאשר נתון לנו שהתחום s x בריבוע ועוד y בריבוע קטן שווה מ-z פחות 1 בריבוע, וz הוא משתנה בין 0 ל-1. אוקיי, אז הפתרון כדלקמן: המשטח שלנו ניתן להקלה, z שווה למינוס x בריבוע ועוד y בריבוע ועוד 1. אנו מוכרים את השורש השלילי כי z הוא בין 0 ל-1, אם כן הנורמל שיהיה מינוס z x מינוס z y 1 שווה ל
اكس شورش اكس بربوع زائد واي بربوع، واي خلكي شورش اكس بربوع زائد واي بربوع خد. طبعا تريزاتيا دي شير اكس واي شبه اكس واي مينوس بربوع زائد واي بربوع زائد خد. ده فيكتوريا 2 اف اكس 1 زد زد اكس بربوع واي زد ولخن اف بي اكس واي بيشوف اكس بربوع واي بخوت اكس بربوع زائد واي بربوع زائد. اوكي طيب انتقال اس اكس بربوع زائد زد زائد واي زد اكس زائد زد دي اكس دي واي يشوف انت كفول على كل دي اف في اكس واي اكس واي اكس واي يشوف انت دي اكس بربوع واي مينوس اكس بربوع زائد واي بربوع زائد ب x x بربوع زائد y بربوع y x بربوع زائد y بربوع خد dx dy كده شوفي d x شلشيت زائد y بربوع x بربوع زائد y بربوع شورش مخوت x بربوع زائد y بربوع زائد f x دي واحد خلاص بيت تقوم دي نتيج نتيج تدريت بس x يشبه a كوسينس في سينوس في كاشر فونكشن فونكشن في لومي شنه باي ال افس افس شنه باي ار لومي افس ار خد ويا كوبيان اوب ولخن أفس اثنين باي أفس اثنين أربعة سينوس شلوش في بعد أر سينوس بربوع في بخط أر بعد خد أر دي في اللي شغل أفس اثنين باي شيل أربعة شيشيت كوسينوس بشليشيت في كيلوش ועוד R בריבוע סינוס בריבוע פי חלקי 2 ועוד R בריבוע חלקי 2 ועוד R מ-0 ל-1 ל-פי זה שווה ל-0 שני פאי קוסינוס בשלישית פי חלקי 3 ועוד סינוס בשנייה פי חלקי 2 ועוד חצי ל-פי זה שווה ל אפס שני פאי חד חוד סינוס בריבוע פי קוסינוס פי חלקי שלוש פי ועוד אפס שני פאי חד חוד
كوسينوس م ف اوكي اربعة د ف ועוד باي זה שווה ל-3 باي اوكي 2 ועוד מינוס סינוס ف מינוס סינוס 3 ف חלקי 3 פחות סינוס 2 ف חלקי 8 0 2 פאי. והצבא זה שווה ל-3 חלקי 2. חמש. קראתי לכם איתי ובצלאל ושגיא, שגיא רמתי. שבוע שעבר היית שגיא, אבל עם איתי ובצלאל קראנו בהקדש שבוע שעבר מה שכתבו לדרישות ההגשה, נכון? כן, להירשם כל וללב. תאריך להירשם לעבודה בסוף. צריך להירשם למפגש, ויש לי כן. הערה שם הייתה, אם לא נרשמים למפגש, מקבלים טופס מבחן, נכון? אז תשימו לב לזה ותדגישו את זה, נדגיש את זה עוד פעם היום, תשימו לב להערות שם, למה שכתוב, להנחיות, ולעבוד לפי ההנחיות, ולא לפקשש, כי זה הגשת עבודה במקום מבחן, אז אין מה לבית, כן? כן. אז... העבודה תהיה כמו שיעורי בית? מה? העבודה תהיה כמו שיעורי בית? לא יודע, גם יחליטו, זה תלוי בג'רמי, אבל נראה לי בסביבה, כן, יהיה קצת יותר קשה, יותר לקבל תובנות, אבל כן. אבל לשים לב לעניין שם שצריך לרושם את הדברים האלה, לא מתקשש, בבקשה מכם. אז היינו ב... רבה, עכשיו אנחנו חמש. מצאו את נפח הגוף V שווה ל-X או Y Z X מרבוע ועוד Z מרבוע שווה 4 פחות Y מרבוע כאשר Y הוא בין 1 ל-0. זה הפתרון שלנו. בעזרת משפט הדיבר גנץ אפשר לחשב נפח על ידי הנוסחה. שליש אפשר לחשב נפח על ידי שליש פונקציאל v x dy dz ועוד y dx dz ועוד z dx dy כל זה דרך מוחלט במקרה שלנו כמובן y שווה ל-4 מינוס שורש x פרגוע ועוד z פרגוע לכן ה-dfx dfz שווה למינוס yx תג 1 מינוס y תג dfz זה שווה ל-x חלקי שורש x פרגוע ועוד y פרגוע 1 z חלקי x פרגוע ועוד y פרגוע וההצגה של זה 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 שווה ל-x 4 פחות שורש x פרגוע ועוד z פרגוע z והשדה הוקטורי שלי הוא fx y z שווה ל-x y z אז ה-p f של x z
שווה ל-פי איקס זד שווה ל-איקס פסיק 4 פחות זד, ולכן הנפח שליש x ארבע פחות x בריבוע ועוד z בריבוע z x בקשר x בריבוע ועוד y בריבוע 1 z x בריבוע x בz זה שווה לשליש b x בריבוע ועוד z בריבוע x בריבוע ועוד z בריבוע ועוד 4 פחות שורש של x בריבוע ועוד z בריבוע dx dz זה שווה 4 חלקי 3 ועוד p dx dz. אז מהו התחום z? מהו התחום d? אוקיי, אז אם נעבור לקוטביות, x יהיה שווה r קוסינוס תטא, z שווה r סינוס תטא, ונקבל שתטא כמובן עם 0 לפני פאי, r בריבוע יהיה שווה ל-4 פחות y בריבוע, מכיוון ש-y הוא בין 0 ל-1, אז יצא ש-r הוא בין 4 ל-3. אז תחום D הוא טבעת בין מעגל עם רדיוס 4 למעגל עם רדיוס 3. האינטגרל על תחום D חשב את שטחו, כלומר 4 חלקי 3 תחום D dx dz שווה 4 חלקי 3 16 פאי פחות 9 פאי זה שווה 28 פאי חלקי 3. וזה עונה. שאלה 6. בעזרת משפט סטופס חשבו אינטגרל על התחום כמה מ-y עוד x בריבוע dx z פחות מ-x ועוד y ו-y פחות x ועוד 3z z אשר גמא היא x ו-y z x בריבוע ועוד y בריבוע שווה 4 וz שווה 2. אוקיי, כמובן כיוון החיובי. פסטופס הוא גמא F כיוון DR יש שווה אינטגרל על תחום S קו F M D S. אז במקרה שלנו ה-F P Q R יש שווה ל-2Y ועוד X בשנייה z פחות 2x ועוד y פחות x פחות 3z ולכן הקרל f שווה ל-0 פחות 1 0 פחות 1 פחות 2
פחות 2, שזה שווה למינוס 1, 1, מינוס 4. המשתחרס הוא עיגול במישור z שווה 2, עם רדיוס 2, ומרכזו בנקודה 0.02, נורמל למשטח, נורמל למשטח יהיה 0.01, אז קרן F, N, DS, יהיה שווה לו NS, פלוס 1, 1, 4, 0, 0, 1, DS, יהיה שווה למינוס 4. DS שזה שווה מינוס 16 ביי. זה מכיוון שה-N בגרם S גרם חשב שטחו של S. שימו מעגל. אוקיי. זה מבחן מתת תשאר אוקיי אז יהיה M שייך ל-R3 קבוצה מודדת על ידי XYZ x רביעית ועוד y רביעית ועוד z רביעית שווה 3 x פחות 2y ועוד z שווה 0. לא למדנו יריעות, נכון? או למדנו יריעות השנה? נתעלם מהשאלה הזאת. יריעות זה כמו משטח, לא? כן, אבל לא למדנו יריעות השנה הזאת. זה לא תורה כמו משטח? זה לא כאילו מילים, מילים נפרדות? כן. אבל כאילו, האם זוהי יריעה? אם כן, מה ממדיה? אבל לא למד נניח של יריעות, קבסנו על זה, לא היה לנו זמן סמסטר לבוא על זה, אז לא נפרץ על השאלה הזאת. היה לנו בשיעורי בית אותו דבר על משטחים, אם זה אותו דבר אז... כן. אוקיי. בוא נעשה את שאלה וזהו. אני מסכם ליום כי אני רואה שעשינו שאלות על קרוב רוב החזרות שצריכים לעשות. אז בוא נעשה את שאלה אחת. בוא נעשה את שאלה אחת. מה יכול להיות? אוקיי. אז עבור אלו ערכים של A ו-N מתקיים האינטגרל הזה x בריבוע y פסקת n ועוד ax y dx ועוד x dy שווה 0 לכל עקום סגור. אז משפט אומר תבנית אומיגה היא מדויקת אם ורק אם האינטגרל היא
x לא תלוי גם. במקרה שלנו התבנית היא x ריבוע yn פלוס 1 ועוד axy y 3 x בחזקת 3 yn ועוד ax ריבוע. אנו רוצים לבדוק מתי התבנית מדויקת, כלומר להראות שקיים f מ-r2 ל-r כאשר מקיים df שווה אומיגה. כלומר היום נפתור את המשוואה ש-f תחת x שווה ל-x בריבוע yn ועוד 1 ועוד axy, f תחת y שווה ל-x 3 yn ועוד ax בריבוע. עכשיו אנחנו נעבור לקצת משוואות דיפרנציאליות חלקיות. נבצע אינטגרציה לפי x במשוואה הראשונה ואינטגרציה לפי y במשוואה השנייה, שזה יהיה ל-f שווה ל-x 3 yn ועוד 1 ועוד זה חלקי 3 ועוד ax בריבוע y חלקי 2 ועוד איזושהי פונקציה של y. f גם תהיה x 3 yn ועוד 1 חלקי n ועוד 1 ועוד ax בריבוע y ועוד h של x. למה שאלה? למה לא לעשות פשוט את משפט גרין? למה לא לעשות פשוט את משפט גרין? בתבניות כאן? ראינו מה עשינו. עבור אלו הערכים שעברו לפניהם, אפשרי, אבל גם לפי תבנית. זוכרים בתרגול השני והשלישי שלמדנו שצריכים לגזור את זה לפי זה, כאילו לגזור אותה לפי x ואז לגזור אותה לפי y לקבל אותם ערכים. זכור לכם משהו כזה? זה תרגול שלישי נראה לי. אנחנו עובדים לפי זה. בסדר? אז נשווה שניהם. אמור להיות x בשלישית, yn ועוד 1 חלקי 3 ועוד ax בריבוע y חלקי 2 ועוד gy שווה ל-x בשלישית, yn ועוד 1 חלקי n ועוד 1 ועוד ax בריבוע y ועוד h של x. הפונקציה g היא פונקציה של y בלבד, באגף ימין m פונקציה של y בלבד, ולכן g יהיה 0. באופן דומה הפונקציה h היא פונקציה של x בלבד, באגף שמאל m פונקציה של x בלבד, ולכן גם h יהיה 0. נותרנו אז עם x בשלישי, yn ועוד 1 חלקי 3 ועוד ax בשנייה y חלקי 2 שווה ל-x בשלישית yn ועוד 1 חלקי n ועוד 1 ax בשנייה y. אז אנחנו רואים שאם אנחנו רוצים לשוות ערך אז הוא מצביע שלי. רוצים להשוות את הערך הזה לדבר הזה, האופציה היחידה זה ש-a שווה ל-0, ואם אנחנו משווים את הדבר הזה לדבר הזה בשביל להסתיים השוויון, אני מקבל ש-n של d שווה ל-2. אוקיי? כן. אוקיי. בואו נראה עוד שאלה אחת. בונוס להיום, 3, זה רק בגלל בצלאל, בעזרת משפט גרין. זה בשבילך בצלאל. אוקיי. תשבו,
x בריבוע, y ועוד 1, x פחות x, y בריבוע, dy. אוקיי, כאשר זה x, y, x בריבוע ועוד y בריבוע שווה 1 ל-y גדול שווה מ-0. אזי נגד כיוון השעון, זה נגד כיוון השעון, זה מתחיל. המצילה שלנו לא סגורה, וכדי שנוכל להשתמש במספר שטרים יש לסגור אותה. המצילה שלנו היא חצי העליון של מעגל היחידה. אפשר לסגור אותה בכמה דרכים. הפשוטה ביותר היא הקו הישר, אז סוגרים את התמונה שלנו בחלק התחתון עם הקו 1-0 מינוס 1-0. אוקיי, נסמן את ה-C, לא נצילה, סגורה, מקבלת, ואז נקבל שהאינטגרציה אינטגרציה R המסוגלה ואינטגרציה R-C, אז האינטגרציה למקב הזה יהיה שווה ל-P0 אשר T הוא הערך בין מינוס 1-1. התבנית היא X, לא נתאמר x, y, יש שווה ל-q, יש שווה ל-x בריבוע, y ועוד 1, מינוס x, y בריבוע, אז האומגה על גמא t, יש שווה t בריבוע 0, כמו, כן, גמא תג t, יהיה שווה ל 1-0, ולכן log c במינוס 1-1, על t בריבוע 0, 1-0, dt, זה שווה t בשלישית, חלקי 3, במינוס 1-1, שווה 2-3. כעת, לפי משפט קווין, אוקיי, אז אינטגרציה לקום שווה אינטגרציה d, dq, dx, פחות dp, dy, כל זה dx, dy, שווה לאינטגרציה d, מינוס y בריבוע, מינוס x בריבוע, dx dy. כאשר החום d הוא החצי העליון של עיגול היחידה, אז מאחר ו-d הוא החצי עיגול עליון, אז נעבור לקואורדינטות. אני מקבל x שווה r קוסינוס תטא, y שווה r סינוס תטא, והיה הקוביה שלי לביצוע יהיה r, והיה הקוביה יהיה r, תטא היא בין
0 ل 2 باي ار او بين 0 ل 0 ل 1 حتى تقولش للباي اتسي ماي جار اتسي باي اوكي هذا هو كبير كراتي على دي مينوس واي بربوع مينوس اكس بربوع دي اكس دي واي تبال افس باي افس اخاد مينوس او بربوع او دي او دي تيتا شبال باي מינוס 4 רביעית חלקי 4, 0, 1, שזה שווה למינוס פאי חלקי 4. בסך הכל, האינטגרל שווה מינוס פאי חלקי 4, מינוס 2. אוקיי? כן. אני אחזור את השליטה לעצמי פה. טוב, נוסיק שאלות להיום. אני אגיד לכם שסמסטר, היה סמסטר מאוד נעים אתכם. מאוד נעים. מאוד שמחתי להיות חלק ולמד אתכם. ואנשים, תעלו ותצליחו. תודה רבה לסמנסטר, להתראות. אנחנו ממש שמחנו ללמוד איתך. תודה רבה. אוגוסה מיכה, ביי. תודה רבה.